מקטאו, מקטאו, מקטאו. והיום אנחנו נדבר על שביתת הנשים. דעתי זה דבר טוב. א', יש יום שמראה כמה שזה חסר משמעות ולא משפיע, זה שנשים שופטות. מראה בדיוק את התרומה שלהם לחברה. הכלום תרומה שלהם. דבר שני, כל העסקים האלה, אתם יודעים, במקום לגשת לאיזה פקידה שעושה פרצופים וחשה את עצמה ומדברת בטלפון ומשחקת בטלפון כל היום, אפשר לקבל שירות לשם שינוי והתורים זזים לשם שינוי, כי הם רק מעגבות. ואין את הלבוש הפרובוקטיבי הזה בפרצוף. יש כאלה נשים שהולכות לעבודה עם מכנסיים ממש קצרים, חצי מהתחת נוזל החוצה. כמובן זה בשביל הערסים כל החמרים הגבוהים האלה שלהם, של המפורסמים. לא בשביל הבן אדם הממוצע. לא שהבן אדם הממוצע פחות טוב מהבן אדם המפורסם, כן? גם מניקולאי טסלה הם התעלמו. בכל מקרה, הסיבת השביתה, אני מוצא אותה פשוט מגוחכת. ממה שהבנתי בחדשות, השביתה הייתה בגלל שיש הרבה נשים מוכות. ואיכשהו הם מצאו לנכון לעשות על זה הפגנות, כאילו זה הבעיה של הממשלה, זה שהן שוכבות עם ארסים. הן הולכות אל הארסים האלימים. אותו הבחור המאשן, האלים, הארס, שמאשן בתחנות אוטובוס ומזהם את המדרכה בפיצוחים של גרעיני חמנייה, אותו הארס שהם פוגשות במועדונים, המועדונים המתונפים האלה שהם הולכות אליהם, אותו הארס ששומע מוזיקה מזרחית, אותו הארס שמשחק כדורגל כל היום ומדבר על כדורגל בלבד. ואיכשהו נשים לעולם לא יגידו לעולם הן לא יקחו אשמה, הן לא יודעו באשמה, לא יגידו זה באשמתי. הן חושבות שפשוט כל בעיה שיש להן פונות לממשלה ומבקשות כסף. כסף שיוצא ממשלם המיסים, ממני וממך. כסף שאני עובד קשה ואוכל חרה, ובא איזה חתיכת זבל חד-הורית, היא והילד הנחות של טיירון הארס, מבקשת כסף לטיפולים רפואיים, בשביל לעשות לעצמה ציפורניים ארוכות, לשבת אצל הקוסמטיקאית כל היום, מהכיס שלי לכיס שלה, לכיס המסריח שלה, שאלה לסיגריות. אני זוכר שעשיתי פעם משלוחים למעון של נשים מוכות, ופשוט נדמתי לראות שהן כל היום יושבות להן בחוסר מס ומעשנות, מפטפטות, צופות בטלוויזיה. זה מה שהן עושות פשוט. לשם הכסף שהן שופטות עליו מגיע. והסיבה העיקרית לבעיה הזאת היא בגלל שנתנו להם זכות בחירה. הפמיניזם הוא סרטן. ודווקא בתקופה של לפני הפמיניזם, דווקא נשים חיו חיים טובים. כל מה שהן היו צריכות לעשות זה לפתוח את הרגליים. פה ושם לנקות, לעשות סנדוויץ', זה הכל. היום
היום שמים אותם בעמדות ניהול. וכל העבודה שהן אמורות לעשות, הניהול ולא יודע מה, הן פשוט מורידות על הגבר. גבר שלא עשה את זה, הן פשוט יביישו אותו. אתה לא גבר, מה, איזה מין גבר אתה? אני זוכר איזה יום שעבדתי במקום שלא אציין את שמו. באמת, אני סבלתי שם במשך 8 חודשים. המנהלת שמה מוזיקה מזרחית בלולה כל היום. הייתי צריך לעבוד עם אוזניות. אבל היום ששבר את גב הגמל, היה שעמדתי בחוץ, ראיתי את המנהלת, בא הבעלים של העסק, לפת לה את התחת, לפת אותו. לא נגע, לא צוות, לפת. לפת לה את התחת מול הפרצוף שלי. היא נבלה, בא להסתכל מי הטריד אותה מינית. ראתה שזה המיליונר. חיוך מאוזן לאוזן. יום אחרי זה התפטרתי. כל הבחורות שהתחלתי איתן, ובאמת אני בכושר מצוין, השיניים שלי במצב מצוין, לבנות, אין חורים. אני חכם, עובד קשה, יציב. והם דחו אותי. הם דחו אותי והם הלכו עם הארץ שהכירו במועדון. הולכים בגינות ציבוריות היום. גינות ציבוריות. אני הולך, עושה שם כושר. ופעמים רבות אני רואה אותם פשוט מקיימות יחסי מין עם הארץ בגינות. מתמזמזות איתם. מקיימות איתם יחסי מין. בגינות הציבוריות. אחרי זה ארס באמת זורק אותם, הם עם כמה ילדים שלהם, הם מחפשות איזה פרייר לעשוק, להתחתן איתו ולהתגרש, שישלם כל החיים על הילדים הממזרים שלהם. אז יש כל הזמן מלחמות, כל הזמן זיהום אוויר, כל התחלואים האלה של החברה, אפילו צ'רנוביל, זה תוצאות של המנטליות הנשית, של הפמיניזם. ובאמת זה מגיל, כאילו, בן אדם ניגש אליהם ברחוב, מדבר יפה, מנומס. כאילו, תתלבשת כמו זונה. גברת, תתלבשת כמו זונה. אולי את מחפשת חבר, אולי אפשר לצאת איתך. לא, יש לי חבר. מי החבר שלהם? אותו ארס יוצא עם מעל 20 בחורות. הן עומדות בתור לאותו ארס, בזמן שמעל 90% מהגברים אין להם חברה. צריכים ללכת לנערות ליווי, להשתמש בחתיכות כוס מסיליקון. מחנויות מין. ובאמת שזה ממשיך ככה, שממשיכים כאילו להיכנע לפמיניזם הזה ולהזרים להם כספים. התוצאה הישירה של זה שפשוט הם מייבאים עוד ארסים ממדינות עולם שלישית. ואותם הארסים פשוט מכים ואונסים אותם על ימין ועל שמאל. כמו שאנחנו רואים שקורה עכשיו בצרפת, הם ייבאו את כל הכמויות המטורפות האלה של הארסים, והעלו את המיסים. באמת, הארגונים האלה שארגנו את התשביטות האלה, אני, ואני חושב שאני מייצג הרבה גברים שמבקשים, דורשים לדעת למה את לא לוקחת השמל, זה שפתחת רגליים לאחס? למה? למה את חשה צורך להביא את הארס שלך למקום העבודה ולהתנשק איתו מול הפרצוף של הבחור הטוב? למה?
היה עוד פעם שראיתי גם עוד איזה חבר אר של מישהי מהעבודה, והוא פשוט ניגש לחברה שלו, הקורבן התמים במרכאות כפולות, ופשוט הביא לה ביתה חזקה מאוד, עם צליל מאוד גבוה, פשוט בום, בום חזק כזה לרגל שלה. ככה הוא בירך אותה שלום. וגם מעדויות וניסיון של אחרים, אנחנו לומדים שזה לא צעד חכם להגן עליהם. כמובן שזה אפשרי ולהקות את הארס האלים הזה ולהיות הגיבור שלה, אבל היא לא תהיה חברה שלכם כתוצאה מכך. העדויות מראות לכיוון שפשוט היא תחזור אל הארס. היא תחזור אל הארס, היא תשתחווה אל הארס, היא נמשכת לאלימות של הארס, כי בעצם היא בעצמה, היא פושעת, היא בריון. אבל הבעיה שלה שאין לה את הכוח הפיזי להיות בריון. אין לה את הכוח הפיזי לגשת לבחור תמים ופשוט להקות אותו, להיים עליו, לשחות ממנו כספים. היא צריכה את הארס. שיעשה את זה בשבילה. שבחורה אומרת, אבל חשבתי שיכולתי לשנות אותו. לזה היא מתכוונת. היא רצתה להפוך אותו לארסה, לנשק שלה, לנשק שלה בשביל המטרות הבריוניות שלה. באמת זה פשוט בושה וחרפה שמעזות בכלל להתלונן על המצב הזה שהם הביאו על עצמם וממשיכות וימשיכו להביא על עצמם. ולהגיד שאפשר לשנות את זה? שיש משהו שאנחנו יכולים לעשות? בהחלט לקחת להם את הזכויות, לקחת את כל זכויות הנשים ממה להביא אותם למצב שהיה לפני הפמיניזם, בהחלט זה יעזור, אבל זה פשוט, זה רעל שחוזר על עצמו. אנחנו רואים את האימפריה הרומית שקרסה בגלל הפמיניזם. פשוט הגברים הטובים האלה שהחזיקו את החברה פשוט לא מצאו לנכון להמשיך להחזיק את החברה. לא מצאו את הערך בכסף שהם הרוויחו. הכסף לא תורגם להנאות מיניות, בוא נקרא לזה ככה. אז הם פשוט עבדו בדיוק מספיק בשביל הצרכים הבסיסיים שלהם. אולי קצת פה ושם להנאות קטנות, יודעים, משחקי מחשב, ציוד טיולים, דברים פשוטים שכאלה. הם לא מצאו לנכון פשוט ללכת ולעשות משהו גרנדיוזי. מה ההיגיון לעשות משהו גרנדיוזי בשביל להרשים מישהי שכבר 50 ארסים אלימים עשו תורות עליה. כל ארס הטביע בה את ההעדפות המיניות האישיות שלו. כל ארס נתן לה עוד מטען נפשי בעצם, שהבחור הטוב יצטרך להתמודד איתו. כל ארס הביא את איבר המין שלה למצב יותר רעוע ופחות באיכותו. כל ארס הפך אותה ליותר יקרה, פתאום יש לה צרכים יותר יקרים. היא לא, עם ארס הראשון היא הייתה יכולה להיות מסופקת באיזשהו טיול פשוט לגינה, אישון של נרגילה. ועכשיו היא דורשת עכשיו בגיל 28 ומעלה היא דורשת מסעדות יוקרה. דורשת טיולים לחוץ לארץ, טיולים יקרים שכאלה, ועדיין היא תבגוד, עדיין היא תבגוד עם הארס, עדיין היא תלך למועדון, היא תגיד שזה ערב עם החברות שלה, היא תיכנס לשירותים עם ארס או שתיים, תשכב איתו,
אחרי זה תגיד גם שזה היה אונס, בגלל שהיא שיקורה, בגלל שזה, בגלל שזה, כדי להמשיך לשחק קורבן, כי אישה לא תיקח אשמה. היא פשוט, אישה לא תגיד שהיא אשמה, שמשהו קרה באשמתה. וזה הדעה שלי, ויש לי זכות להביע את הדעה שלי, וזה מה שאני חושב על סמך מה שאני רואה, ועל סמך מה שראיתי, הניסיון חיים הנרחב שלי. אבל באמת, ליהנות מימים שנשים שופטים בהם, בהחלט זה רעיון מצוין. להיכנס לחנות, לחכות קצת בתור, בתור קצה שזז מהר, לקבל שירות ממישהו שמתעניין בנושא. זה דווקא נחמד. אבל מפה ועד להגיד כאילו, להביא להם כספים למעוני נשים מוכות ולא יודע מה? ממש לא, ממש לא. זה שהם שורפות הכסף על סיגריות ופותחות הרגליים בשביל בחורים אלימים? לא. זה שהן הולכות מאות אלפי בחורות לאיזה הופעה של ארס וסוגדות לו, בזמן שבחור ממש טוב מקבל התעלמות מהם, שהן חולפות על פניו ברחוב ופשוט מסתכלות דרכו כאילו רוח רפאים, ומצד שני מחכות ימים על גבי ימים מחוץ לדירה של הארס בשביל לשכב איתו, בשביל לעשות לו את הילד ה-20 ומשהו. ואז שהמדינה תשלם על זה. ולכן כדאי באמת להשקיע בפתרונות אחרים, טכנולוגיות שפותרות את זה. הנה, לדוגמה ביפן יש להם את הצונמיקו, הולוגרמה ששולחת הודעות. מתי אתה חוזר? אני דואגת לך. בוקר טוב. הכלום הזה שנשים לא יכולות כבר לעשות. הן לא יכולות אפילו את הכלום הזה לעשות. זאת הדעה שלי. תודה שצפיתם. יום נעים.